יש כמה וכמה נקודות יסודיות מאוד, שהצדיק מגלה לנו, הצדיק מברר לנו את הדברים האלה, וכמה שאנחנו זוכים להפנים את זה לתוכנו, אז כל המקום שלנו ברוחניות ובנפש מתחיל להשתנות לגמרי. הנקודה הראשונה שאנחנו צריכים לקבל מהצדיק, ומכיוון, כמדומני שהזכרנו את הנקודה הזאת, אבל אנחנו נזכיר את זה כי זו נקודה חשובה, שהרבה פעמים יש, ברוך השם, אנשים מאוד צדיקים, תלמידי חכמים, אבל יש יסודות באמונה ובדרך של הצדיק שהם לא מכירים. ואחד הדברים שמעוררים הרבה פעמים קושייה על ברסלב, מקשים על ברסלב, זה מה פתאום אומרים את הנוסח ואת הלשון הזאת, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים. ועד כדי כך שלפני כמה חודשים ניגש אליי מישהו בירושלים ואמר לי, הוא לומד בכולל, שיש שם תלמידי חכמים, ברוך השם, צדיקים, אבל הם אמרו לו, תשמע, אתה מתקרב לברסלב, תדע לך שזה שבברסלב אומרים, הרי אני מקשר את עצמי, יש בזה כמעט עבודה זרה. צריך להתקשר עם הקדוש ברוך הוא, מה פתאום להתקשר עם צדיקים? אז מכיוון שחשוב לדעת את הנקודה הזאת, כי לפעמים מקשים על האדם את זה, אז שאדם ידע את הדבר הזה. אז צריך לדעת שזו טעות גדולה מאוד. וההתחברות וההתקשרות עם הצדיקים זה לא רק בברסלב, זה לא רק בחסידות, ובאמת כל המקובלים הגדולים. כל גדולי המקובלים כל יום אומרים שלוש פעמים הריני מקשר ומחבר את עצמי עם נשמת הצדיק. ויש בזה סוגיות שלמות, יש בזה עניינים שלמים בדבר הזה, והמקור של הדברים זה שער הכוונות של רבנו האר"י הקדוש. ואם רבנו האר"י הקדוש אמר, כתב בשער הכוונות שצריך להתחבר ולהתקשר עם הצדיק, אז הבן איש חי אומר שכל דברי האר"י זה השכינה ממש אומרת. אז קודם כל צריך לדעת שזה לא איזה רעיון, לפעמים, אתם יודעים, ברסלב בלילה הם אוהבים לחלום חלומות, קמים בבוקר עם רעיונות כאלה. אז צריך לדעת שזה לא זה הבקור, זה לא איזה חלום של איזה ברסלבר, זה כתוב במפורש בשער הכוונות. והפסק הלכה של הקבלה, זה נקרא רבנו הרשש, הוא הפוסק הלכה, והוא מסדר את זה בסידור שלו. בסדר הכוונות של הרשש, זה כמו, הרשש זה כמו השולחן ערוך, השולחן ערוך זה החתימה. ככה פוסקים הלכה ואין להרר על זה. אז הוא כותב במפורש, הרשש אומר במפורש שצריך לעשות את זה לפי הרשש שלוש פעמים ביום. ויש בזה עוד הרבה להאריך בדבר הזה. אז קודם כל צריך לדעת שעצם ההתחברות וההתקשרות עם הצדיקים זה דרך שסלולה לעם ישראל מבריאת העולם. ובוודאי ובוודאי מאז שנהיינו לעם ביציאת מצרים.